שלום לכם. בפעם שעברה טענתי שיחס שקילות על קבוצה מפרק אותה איכשהו לכמה חתיכות. לדבר הזה קראתי מחלקות שקילות. הפעם נתחיל מלהגדיר את זה פורמלית, ואז נראה דוגמה. אז בואו ניקח קבוצה A, יחס E מעל A שהוא יחס שקילות, ואיבר A קטן כלשהו של A. ונגדיר את מחלקת השקילות של A קטן על פי היחס E להיות אוסף כל האיברים ב-A ששקולים ל-A קטן על פי היחס E. את הדבר הזה אני מסמן בסוגריים מרובעים סביב A קטן, ומוסיף E למטה למקרה שבו יחס השקילות לא ברור מה ההקשר. לרוב אני לא אוסיף את ה-E הזה במפורש כי יהיה ברור מהו. למשל, נניח ש-E הוא יחס השקילות מהפעם הקודמת, שבו שני מספרים טבעיים הם שקולים, אם השארית שהם מחזירים בחלוקה בשלוש היא זהה. המספר 7 מחזיר שארית 1 בחלוקה בשלוש, ולכן מחלקת השקילות שלו תכלול את כל האיברים שזו השארית שלהם בחלוקה בשלוש. 1, 4, 7 וכדומה. שימו לב שזו באותה מידה גם מחלקת השקילות של 1, או של 4, או של כל איבר אחר במחלקת השקילות הזו. לכן, כשאני כותב את מחלקת השקילות על ידי כתיבת 7 בסוגריים מרובעים, אני אומר על כך שאני מתאר את מחלקת השקילות הזו בעזרת נציג שלה. הנציג במקרה הזה הוא 7, אבל כל איבר אחר במחלקת השקילות יכול לשמש בתור נציג. עכשיו בואו נעלה רמה אחת בדיון. עד עכשיו לקחנו איבר בודד והסתכלנו על מחלקת השקילות שלו. עכשיו בואו נסתכל על מחלקות השקילות של כל האיברים בבת אחת. נגדיר קבוצה שאני קורא לה A מודולו E, ומסומנת קצת כמו שבר, שהאיברים שלה הן כל מחלקות השקילות של איברי A. זה נקרא לפעמים גם קבוצת המנה של A על פי היחס E. הקבוצה הזו היא קבוצה של קבוצות. כל איבר שלה הוא מחלקת שקילות. יותר מכך, בכתיב שלי, כל מחלקת שקילות יכולה להופיע יותר מפעם אחת. היא תופיע פעם אחת לכל נציג שלה. אבל זכרו שכשאני כותב קבוצות, אני מרשה לאותו איבר להופיע יותר מפעם אחת. אני פשוט לא מתחשב בכך. בסופו של דבר, איבר מופיע בקבוצה פעם אחת או בכלל לא, וזהו. אז במקרה של יחס השקילות בחלוקה בשלוש, יהיו בקבוצת המנה בדיוק 3 קבוצות, אחת לכל שארית. אני יכול להשתמש בסימון הקומפקטי של ה-012 עם הקו למעלה שראינו קודם, ואז יותר קל לראות שקיבלתי קבוצה של 3 איברים. תחשבו על זה כך, התחלתי עם N, שהיא קבוצה בעלת אינסוף איברים, ואז הפעלתי איזה קסם שהדביק איברים שונים זה לזה. בסוף קיבלתי קבוצה חדשה של 3 גושים, שמייצגת איזשהו אספקט מעניין של הקבוצה המקורית. שיטת העבודה הזו נפוצה מאוד במתמטיקה והיא שימושית ומועילה מאוד. ספציפית הדוגמה שלי עם שארית חלוקה בשלוש היא דוגמה לבנייה של מה שנקרא חבורת מנה בתורת החבורות. עכשיו אני רוצה להראות בזריזות דוגמה מכיוון שונה לגמרי, טופולוגיה. טופולוגיה היא תחום במתמטיקה שבו אנחנו חושבים על אובייקטים גיאומטריים כזהים זה לזה, כל עוד אפשר למתוח או לקבץ אחד כדי לקבל את השני. בדיחה ידועה אומרת שמבחינת הטופולוגים אין הבדל בין הדונט וספל הקפה שלהם. לכן, אם אני מחזיק ביד פס מלבני מנייר, בטופולוגיה אפשר לחשוב על זה בתור ריבוע יחידה. כלומר, קבוצת הנקודות במישור שהערכים של הקואורדינטות שלהן הם בין 0 ו-1. עכשיו, הטופולוג רוצה ליצור אובייקט חדש מתוך האובייקט הקיים. מה שאני עושה במציאות הוא לקחת את שני הקצוות של הנייר שלי ולהדביק אותם. ומה עושים פורמלית ברמת המתמטיקה? מגדירים יחס שקילות על הנקודות בריבוע. ביחס השקילות הזה, כל נקודה נמצאת לבד ביחסים עצמה ותו לא, חוץ מאשר הנקודות שעל השפות הימניות והשמאליות של הריבוע. כלומר, הנקודות עם קואורדינטות x שהן 0 או 1. אז מגדירים ביחס השקילות הזה שהנקודה 0.y שקולה לנקודה 1.y, ואז לוקחים את קבוצת המנה של יחס השקילות הזה. המרחב שמתקבל מתנהג עכשיו כמו טבעת. אם יוצאים מצד ימין שלו, נכנסים מחדש בצד שמאל.
אפשר גם לעשות משהו קצת שונה. לעשות מין פיתול בנייר שהופך אותו לפני שמדביקים. פורמלית, זה מתבטא בכך שיחס השקילות הוא בין נקודות מהצורה 0.y ונקודות מהצורה 1.1 פחות y. התוצאה של הדבקה כזו נקראת טבעת מביוס, והיא מעניינת כי יש לה רק צד אחד, בניגוד לבפנים והבחוץ של טבעת רגילה. אז זהו להפעם. ראינו שיחסי שקילות יכולים להיות שימושיים בכל מיני הקשרים במתמטיקה, ובפעם הבאה ננסח פורמלית את מה שטענתי עד כה בנפנוף ידיים. איך בדיוק יחס שקילות מחלק את הקבוצה שהוא פועל עליה לגושים. להתראות בינתיים.